מרים, רציתי באמת לשאול אותך, בקשר לדיבור שלך, בתוכנית של מושיק תימור ביום שישי, מה, עם האונייה שהגעת ארצה, מה, עושים מזה דגם? כן, עשו מזה דגם, ובעוד שבועיים יהיה טקס הסרת עלות בנתניה, בכיכר של ליד חוף הים, וניפגש שם. היי, מה נראים? המפגש הפעם היה יוצא דופן. היה זה טקס קריאת כיכר על שם עולי פנצ'ו וחשיפת קיר הנצחה עם שמות העולים. במרכז הכיכר הועמד דגם הספינה. ספינת המעפילים פנצ'ו הייתה ספינת נהר אשר יצאה מסלובקיה בשנת 1940. על סיפונה 512 פליטים יהודים. הם עברו מסע תלאות במשך כחמישה חודשים על הדנובה, הים השחור והאגאי. הספינה טבעה, אך כל נוסעיה ניצלו בנס. תלאותיהם איחדו אותם למשפחה. אני מתרגשת, זה אי אפשר לתאר בכלל כמה אני מתרגשת. וכל כך שמחה, כאילו, לא כאילו, אני נפגשת עם המשפחה שלי, פשוט מאוד. זאת משפחה שמלווה אותי כל החיים, גם אם אנחנו לא נפגשים כל יום, כל החיים היא מלווה אותי. זה לא יאמן, לא יאמן. ואני הכי שמחה שהנכדות שלי הגיעו, הנכדים, והבנים. הלב שלי פום פום פום. ככה, אתה גדולה ממני. סבתא בת כמה היית? שלום, היי, מה העניינים? אני בין 2.5 ל-7. את, את הפנצ'ו פה, זאת האונייה, ופה היא עלתה על סרטון, על יד האי קמילה ניסי. בתוכנית הייתה צריכה להגיע לנתניה, לחוף הים, וכאן היינו אמורים לרדת. אבל בכיוון שהיא טבעה, אז לא הצלחנו. ולכן יש פה את ה... לכן הקימו פה את הפסל. ואמרתי, בואו נשים את האונייה הזאת, וכי אנחנו קצת ציונים, בלי מרכאות ולא מתביישים, והייתי רוצה שאנשים אכן ידעו מה היה בארץ, ואם זה ישמע מאוד מאוד בומבסטי, אם יראו כמה זה קשה לבוא לישראל אחרי 2000 שנה, יעשו את הכל שעוד פעם לא נצטרך לבוא. הגענו לביתו של הפסל במשמר דוד, כדי להבין כיצד התחבר לנושא פיסול דגם האונייה. אני בן לניצולי שואה. משפחתי, משפחת פריימן, רק הבשרד. וכל הנושא הזה של יציאת אירופה, מה שאני קורא, לאחר מלחמת העולם השנייה ותוך כדי, להגיע כאן למקום מבטחים, שזה הפינה שלנו, מבטחים, כן, עד כמה שזה יכול להיות. זה נושא שהוא עמוק, עמוק בתוכי. מאוד מאוד משמעותי עבורי. כל החינוך של ילדיי נבנה על, על הקשיים של העם שלנו בכדי להגיע לכאן ולשמור על המקום שהגענו אליו. ואז נשאלה השאלה איזה חומר, איזו אבן. ואז היות וזה עומד ליד הים, בחרנו חומר שהוא גם יעמיד ו... לא יאבד מתכונותיו, כי בארץ יש אבנים טובות, אבל לא מספיק טובות. ואז נבחרה אבן טרברטין מטורקיה, חיים טס לשם, והביא לפה גושים של הרבה הרבה טונות, גושים גדולים מאוד. זו האבן של הפנצ'ו, כשהפנצ'ו הם זוג אבנים, כלומר זה אחד, אז זה כפול שתיים. חיים פרקש מסייע לאומן בתיאור פרטים וגם מנהל את ההליכים הפורמליים עם עיריית נתניה כשכל המימון עליו. את האונייה הזו עשיתי על פי צילום מצ'וקמק שהוא הביא והרבה דמיון והסבר שלו. הדברים העיקריים שמסמלים אותה זה הערובה, זה עלייה על סרטון, זה הגלגל הזה והמעקה בברזל. מה את יודעת על האונייה? מה סיפרתי לך? סיפרת לי כשהגעתם לאי קמילה ניסי, אתם הלכתם לחפש מטבח, אתם מצאתם בור של מים. וכשנפגשים, מעלים זיכרונות מהשייט. אבל אנחנו שכבנו על רצפת האונייה, אחד ליד השני, אחד ליד השני. והתבדחנו ואמרנו שכשאחד מסתובב, אז כולם צריכים להסתובב אחריו.
לא היה מקום. צפוף מאוד. הנוסעים התבטחו. כשרצו לראות נוף בצד אחד של הספינה, היא כמעט התהפכה. המפקד היה צועק, נדרוגוס טירנו. כלומר, לצד שני. וכולם מיהרו לאזן את הספינה. המשמעת הייתה גבוהה. מיד כשהאונייה נתקעה בין הסלעים, העבירו כמה קרשים מהאונייה אל אחד הסלעים לעבר האי, לעבר האי הזה הלא מיושב, וככה האנשים עברו כאשר הבחורים הצעירים עמדו עוד בין הקרשים שלא ייפלו חז וחלילה לתוך המים. מי שהיה נופל לתוך המים זה הכל היה מלא סלעים. אגב, אני רוצה להזכיר שהאי הזה היה אי וולקני לא מיושב. לא, אני לא מאמינה בניסים. זה מזל טוב, מזל גדול. מזל? מזל. כן. יכולנו לטבוע וניצלנו. זה מישהו הרים אותי על הכתפיים, כי אחרת זה לא בגובה שלי. כן, הייתי קטנה. הרימו אותי על כתפיים, קשרו חבל מן האונייה אל החוף, ואנשים החזיקו בחבל כדי שלא ילכו לאיבוד, וככה גם לקחו אותי. המבוגרים עבדו, פירקו את האונייה, הקימו מקומות לינה, מחסן ומטבח, חיפשו מה לבשל, חיפשו מים ומצאו. מצינורות האונייה התקינו משאבה והסתפקו במים המלוחים מעט. כשהיינו בטיול שורשים, חיפשנו את הבור הזה ומצאנו. מצאנו אותו, זאת הייתה שמחה, הכל כאילו מההתחלה. מדהים זה היה, מדהים. כן. חזיק עבדות הבן, חזק חזק בשתי ידיים, שיר לשירים. החוויות מלכדות ומשפחת הפנשו יושבת בטקס במעמד ראש העיר ושגריר איטליה בישראל. חזיק עבדות הבן, ringraziare per tante cose. La prima è per avermi invitato qui oggi. Todati al arbet varim, kodem kol sheizmantem oti lekan ayom. Pronto, no capito. ואנחנו מאוד גאים בעובדה שהוא מצא את הזמן להגיע אלינו לעיר היפה. ננצל את ההזדמנות הזו גם להזמין אותו לביקור, להראות לו שלא סתם רצו נושא האונייה להגיע לנתניה. הם ידעו כמה נתניה יפה. יקם שערה לדממה ויחשו גליהם, וישמחו כי ישתוקו וינחם אל מחוז חפצם. התקופה בין כסה לעשור. מפקד האונייה כתב בספרו הביתה, מעולם לא הרגשנו כך את משמעותו העצובה של יום הכיפורים כמו כאן. וקמילה ניסי איש לא התקשה לצום. דמדומי הערב שפעו חגיגיות. קהל המתפללים עומד מצוחצח, מגולח, לבוש בגדי שבת. הופעתם היא חגיגית, כאילו היו באיזה בית כנסת מפואר בקהילה העשירה, ולא על איזה גל אבן בלתי מוכר. אונייה איטלקית קלטה את איתותיה וחילצה אותם לרודוס. בשנים 1940-1942 שהו העולים במחנה איטלקי ברודוס. ובשנים 1942-1944 שהו העולים במחנה הסגר פרמונטי שבאיטליה. בכך למעשה הצילו האיטלקים את העולים ומנעו את נפילתם לזרועות הצורר הנאצי. פרקש מתכנן בטיול השורשים ביקור בכפר האיטלקי שמדי שבוע הביא להם לחמניות. בסיור מקדים הוא מבקש קבלת פנים יפה. מה יצא מזה? איזה אנשים חמים, איזו שמחה משותפת. (מחיאות כפיים)
אחרי מלחמת העולם השנייה הגיעו העולים לארץ ישראל. עברו שנים ומשפחת הפנשו נהנית ומתרגשת מכיכר הפנשו ומקיר ההנצחה. כל אחד מחפש את שמו או שמות בני משפחה. גם נכדותיה של מרים מצאו. איפה רוני ואני? סבתא, ראיתי את השמות פה בכתום. איך? איפה את? מתחת. כן, אבל זה באנגלית, טטיאנה, נכון? טטיאנה. מתחת לעם. מלינובסקי, כן. רגע, יש שם השמות על הקיר? כן, מתחת. של כל 500 כן, אם מצאו, הבנות מצאו. הנה, מלינובסקי בלה, מלינובסקי טטיאנה. מרים, הנה, הנה. כתוב מרים. איזה יופי. מרים, מלינובסקי. סף.